אז מה קורה אנשים? כאן גולדן גיים, והיום אנחנו בעוד סרטון חדש בערוץ, אחרי יותר מדי זמן שלא היה. היום אנחנו הולכים לעשות שואו-קייס ללג'נדרי פיניש המטורפים החדשים שיצאו, בבלק פריידיי, גוקו וויג'יטה כמובן, מי עוד. נעשה כמה קרבות, נראה איך ילך. סליחה שהלכתי לכל כך הרבה זמן, אני די בטוח שזה היה עוד שעים פלוס או משהו כזה, אז אני נורא מצטער, אבל עכשיו אני כנראה אחזור לשגרה, אז יאללה בואו נתחיל לסרטון. אוקיי, אז מצאנו נגד מי לשחק, זו קבוצה די טובה, אבל בואו נראה מה אני יכול לעשות בה. דבר יקרה אני אביא את זה משהו, אני אביא גם אותם כי עליהם אנחנו עושים שואו קייס, ואני חושב שאני גם אביא את ואדוס. אני מתלבט בין ואדוס לצ'אמפה, אבל אני די בטוח שוואדוס, אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז הוא הביא את גוקו אולטרה אינסטינקט, גוקו בלק וגוג'יטה. בואו נראה איך ילך לנו. איי איי, תתקרב אלינו, זה מה שקורה. יאללה, איזה מטורף. אוקיי, כאן כבר מתחילה תוכנית הפעולה, איזה פסה. יופי. עושה עוד אחד. עכשיו, נראה לי. יופי, שפגע בו מלא. מקווה שהוא לא ברח, איי איי, זה פסה. אוקיי, לפעמים לא וניש, ונראה לי שאם הוא לא מחליף, כן, גוג'יטה מת, סבבה. אני וניש, עכשיו יש לי, גם לא יש, שכחתי מזה. שיט, אל תעשה, איי איי, חסתי בטעות את בוקו והוא עושה. אוקיי, זה לא סיים אותו, נכון? יופי. חושב לוויג'יטה למרות שאין לי HP. יופי. אני פוגע בו. יופי. נראה לי שאני עושה עליו רייזינג. אוקיי. אוקיי, סבבה, בחרתי בבלאסט, בבקשה, בבקשה שהוא לא. אוקיי, יופי. קוקו בלק מת. אני כמעט בטוח ב-100%. כן, מת. ממש מת. אוקיי. הוא ממשיך בקרב. נחליף אליו, כי זה מעלה לנו עוד HP. אבל עכשיו כבר ירד לנו כל ה-HP הזה. אוקיי. אז הבא לי לעשות איתם לג'נדרי פיניש, אבל אין ברירה, אין ברירה. גם זה לא עשו זה אחלה לג'נדרי פיניש, אני לא אשקר. זה יופי. האמת היא שהסאמנים החדשים הם באמת מטורפים. זה 1800 פאוור לכל ספארקינג שאתה מקבל. זה אחד המטורפים, זה פי 3 יותר מהרגיל. בגלל זה אני עשיתי עליכם, עליהם שואו-קייס, הם לגמרי מטורפים. יאללה בואו נעבור לקרב הבא. אוקיי, אז זה מי שיצאנו נגדם. אני אקח פה את ואדוס, את גוקו וויג'יטה, וגם את נראה לי ש... נראה לי שגם את זמאסו. יאללה בואו נתחיל בקרב. טוב, אז הוא הביא את קייל וקפלה. קפלה ואנדרואיד 18, הכחולה. אוקיי, סבבה. נחליף. יפי. אם הוא לא מחליף,
אז מת, כן, מת. נעל אותי, שזה די מבאס. עכשיו, וואי וואי, איזה מטורפים הם, הם פשוט מטורפים. לא נורמלי. איי איי, חשבתי שהוא ינסה לברוח. ועכשיו הוא מת. אוקיי, יש. חשבתי לשנייה שהיא מתה. ויש לנו פה את הלג'נדרי פיניש הראשון. איזה מטורף זה נראה. וואו, זה בין הלג'נדרי פיניש הכי יפים שאי פעם ראיתי. באמת שזה לג'נדרי פיניש מטורף. הפיינל פלאש והקמאה מאה. פשוט פסיכי. גם הגרין וגם האנד סקרין, כאילו, איך שהם נראים בסוף, נראה מטורף, באמת. הם נראים סופר מטורף, והם גם... טוב, אז גם לו יש את גוקו וויג'יטה. תקשיבו שזה כבר בלתי אפשרי להפסיד איתם. אני לא יודע אם פעם אני אפסיד, כי גם לו יש. אבל אני אקח את צ'אמפה, את גוקו וויג'יטה כמובן, ואת... אני די בטוח שאני אקח גם את זמאסו, וכי... אני לא רוצה שהוא יהרוג לי אותו. כאילו, אני לא רוצה שהוא יהרוג לי את גוקו וויג'יטה. אז כן, יאללה, בואו נתחיל בקרב. טוב, אז הוא הביא את גוהן, גוקו בלו וגוקו וויג'יטה. זה לא כזה מפתיע. בואו נתחיל בקרב. היי, פסה. תברח לו, זה פסה. טוב, אני צ'אמפה די טנק אליו. מאמין. יופי. פליז, שזה ירוב. לא, להחליף. פתי. יופי, ספגה בו, נחשב. אוקיי. איפה זה עזר לו? יופי. אני צריך לפגוע בו טוב. הנה, יש לי על ההודעות. נחליף. איפה זה מפתיע. הנה, יש. הצלחתי להרוג אותו. אני אגיד לכם גם למה אני מצליח להרוג אותו, כי הוא יותר טוב בגודקי. הוא מטורף בגודקי. מטורף. בואו נעשה לו. בואו נשפיל את הוסף פשוט יותר. כן, זה היה קרב קל נור. אוקיי, אז זה מי שניהל נגדו. יש לו לג'נדרי פיניש טובים. יש לו את שתי הלג'נדרי פיניש החדשים, אני קצת מתחיל לחשוש. טוב. ולדוס, גוקו וויג'יטה. או זמאסו, או צ'אמפה. או זמאסו, או צ'אמפה, אני מתלבט. או זמאסו, או צ'אמפה, אני די בטוח שהוא יביא את... וואי, זה קשה. אני חושב שהוא יביא את... טוב, בוא נלך על צ'אמפה, יאללה. בוא נתחיל בקרב. טוב, אז הוא לא הביא את רנקס, אבל הוא כן הביא את גוג'יטה, ואת גוקו, זרה זרה, מחליף. צ'אמפה די אורפי נגדם, אז כן. בוא ננסה עכשיו להרוג אותנו, איכשהו. איי איי, מחליף. באמת, מה? הוא יודע לשחק, הוא חד משמעית יודע לשחק. וואטה.
אני עושה את המהלכים שלו טוב. זהיר. זה רע, אני לא מצליח לפגוע בו. חייב לפחות לעשות את המשהו. אוקיי. היי, נו, אני רציתי לעשות גלאס, זה לא עשה לי. באמת. תפסתי את הסוף סוף. אני אנסה לגמור את זה. לא הצלחתי. בסך. הייתי קצת את הקבוצה. יש לי רניש. היי, הצלחתי, מציעים. טוב, נכנסתי את שם פה. אני כוח אני כבר עושה את זה. וואו, אוקיי, יצא לי טוב. הרבה הפתעתי. יופי. לא, נשאר. אוקיי. אני צריך להוריד יפה. איי. אם זה לא היה נלחץ לי על הבלאסט. אם לא הייתי לוחץ על הבלאסט. לא הבלאסט של הרייזן גראש. אם לא הייתי לוחץ על הבלאסט שעמדתי להתקיף אותו, אז הייתי יכול להחליף לבדס ואולי להרצח איזה פסה. אני בדוק, לא. אין סיכוי כבר. צריך לקבוד. כן, רייזן גראש? סבבה. עשית לי רייזן, לא? תקבל אחד משלך. אין סיכוי שאני אנצח את זה, אבל בסדר. אוקיי, טוב, ראדוס. בוא נראה אם את יכולה. יופי. עוד אנחנו פוגעים בו. חלק מהכבוד מוחזר. אז כשאני אנצח אותו. מה אין סיכוי? יש. פגעתי בו. אין לך רניש. יש. יש! אומייגאד, אני בשוק שניצחתי את זה. זה היה הקרב הכי מטורף שאי פעם היה לי, אני בשוק. כן אנשים, זה היה הסרטון שלנו להיום, מקווה שנהנתם. ואם נהנתם, אז אל תשכחו לתת לייק וסאב. ולפי דעתי, הם באמת הלג'נדרי פיניש הכי טוב שיצא עד עכשיו. יש להם גם ארט מטורף, הלג'נדרי פיניש שלהם בכללי יפה בטירוף. והם ממש כיפים, כי למשל וג'יטה, אז הוא טוב נגד זהב, כאילו נגד צהובים. וגוקו הוא טוב כמו כל הסגולים, נגד ירוקים. שזה ממש ממש מגניב, וגם כל פעם שאני מחליף אותם זה מעלה את החיים שלי. הם דמות OP שכמעט בלתי ניתנת להביס אותה. וכן, באמת היה לי נורא כיף לעשות את הסרטון הזה, הכנתי אותו בצ'יק צ'אק, מקווה שנהנתם, ועד הפעם הבאה, כאן היה גולדן גיים, ויאללה ביי.